טוב, הנה עכשיו אנחנו גם מוכרים קרח לאסקימוסים, או ליתר דיוק, פטנט איך למנוע הצטברות של קרח על מטוסים, שזה משהו מאוד מאוד מבוקש בעולם התעופה, בין היתר כדי למנוע אסונות שכבר קרו, והכל ממוח של מדענית ישראלית ופרח הלוטוס. הנה הכתבה של איתי ורד. מה שקורה כשזה לא מטופל? ביצה. וזה על מטוס הופך לקרח? זה על מטוס הופך לקרח. זה לא יכול... ואם אני אעשה לזה פור? תעשה פור, הם יעופו. זה כל הסיפור. הסיפור של טיפות המים שמחליקות על המשטח יכול להציל חיים. אחת הסכנות הגדולות בעולם התעופה היא הצטברות קרח על המטוס שעלולה להפר את שיווי המשקל ולהיגמר באסון, כמו זה בבאפלו לפני שנתיים. גם טילים רגישים לקרח. בדרך החלון אתה אמור לכוון אופטית את הטיל לייעוד ולמקום שאליו אתה רוצה שהוא יגיע. ואם אותו חלון מכוסה בקרח שנדבק אליו, אנחנו לא נגיע לשום מקום. אז טילים לא יורים בחורף, ועל המטוסים מפזרים חומר ממס שרעיל לסביבה והיעילות שלו נמוכה. ההשראה לפתרון אחר הגיעה דווקא מפרח שניצב יבש באמצע הביצה, הלוטוס. כשאתה מסתכל על הלב, הלב נראה מבריק, הוא נראה חלק לגמרי. אין לך אפילו בדמיון הסוער, אתה לא יכול לחשוב שהלב הזה מחוספס ושהוא יוצר למעשה מיטת פקירה. העיקרון דומה למיטת מסמרים. האדם הוא טיפת המים, המסמרים ננו חלקיקים. הטיפה רוצה להרטיב את פני השטח, זאת ההתנהגות שלה, אבל מה קורה? היא לא יכולה לחדור בין שני אותם ברגים או שני הננו חלקיקים, והיא מחפשת מקום שהיא יכולה, אז היא מתחילה לרוץ. אחרי שנים של מחקר הצליחו בשנקר בעזרת ננו-טכנולוגיה לחכות את מרקם עלי הלוטוס וליצור ציפוי למטוס שלא מאפשר למים לחדור לתוכו. הנה, אתה רואה? זה רץ. זה רץ. אבל לא הכל עוד מושלם. החומר שנוצר במעבדה מסוגל לדחות מים רק חודשים ספורים ואז מאבד מיעילותו. לכן חברה פרופסור דודיוק לשתי חוקרות מבוסטון שפיתחו שיטה להפוך את ייצור הננו חומרים למסחרי. אם אני מבין נכון, מה שאת מדביקה על החומר... הן מייצרות מלמטה למעלה, בדיוק, בוטום אפ, בדיוק. ואז יישאר להרבה שנים. ואז יישאר להרבה שנים, בדיוק. ומתי זה יקרה? זה גם יקרה. כמה שנים. עוד כמה שנים. אבל זה יקרה. בבוסטון קר ויש שלג וקרח, לכן העניק מושל מסצ'וסטס תקציב גדול לפרויקט. אם זה יצליח, הישראלים אולי לא ימכרו קרח לאסקימואים, אבל בהחלט את הפתרון.